ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן, מחבר הספר להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. היום אני רוצה לדבר איתכם על מה זה יזם. המון אנשים שאלו אותי, עמרי, מה ההגדרה שלך למילה יזם? אז באמת אם תפתחו את המילון אתם תמצאו המון המון הגדרות למילה יזם. אבל הנה ההגדרה שלי. יזם הוא אדם שהופך רעיון לעסק רווחי. יזם הוא אדם שהופך רעיון לעסק רווחי. תראו, בגדול, יזמים הם אנשים שגורמים לדברים לקרות. הם אנשים שהופכים מחשבות לפעולות ותוצאות. הם אנשים שפשוט מאוד יודעים לפעול. הם מוכנים לעבוד ולעשות את העבודה בתכלס כדי לראות את המחשבות האלו שכולם דיברו עליהם או שעלו להן במחשבה, הופכות למשהו מוחשי. בהקשר לעסקים, יזם הוא אדם שהופך רעיון, יהיה אשר יהיה, כל רעיון שהוא, לעסק רווחי. ושימו לב, לעסק רווחי, ולא סתם לעסק. בואו רגע נדייק את ההגדרה הזו. קודם כל, צריך להפוך רעיון לעסק. אם אתם אנשים שיש לכם ים של רעיונות, אבל מעולם לא הוצאתם אותם לפועל, מבחינתי, אתם לא יזמים. רעיונות יש בשפע. לכל אדם יש מלא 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 רעיונות, אבל רק יזמים, אלו האנשים שמסוגלים לקחת את הרעיון הזה ולהפוך אותו למשהו מוחשי. ובדרך כלל כשמדובר על יזמות, מדובר על עסקים, ולכן את הרעיון הזה צריך להפוך לעסק, אבל לא לסתם עסק. כי אם יש לכם רעיון ובניתם ממנו עסק, אבל העסק הזה מפסיד, העסק הזה לא מסגשג, הוא לא רווחי, הוא לא מצליח, מבחינתי אתם לא יזמים טובים. יכול להיות שלהגדרות אחרות אתם באמת עונים על הקריטריונים ואתם יכולים להיחשב יזמים כי הפכתם רעיון לעסק, אבל עבורי יזם אמיתי זה יזם שגם יודע לקחת את הרעיון שלו, לבנות ממנו עסק ורווחי, לא סתם עסק. אז אם אתם בעלי עסקים, תשאלו את עצמכם בצורה מאוד פשוטה, האם הפכתי רעיון לעסק רווחי? אם הפכתם רעיון לעסק רווחי, אתם לגמרי יזמים, לפחות לפי ההגדרה שלי. ואם יש לכם מלא רעיונות, אבל לא עשיתם איתם כלום, או אם יש לכם רעיונות, אחד או הרבה רעיונות, והפכתם אותם לעסק או עסקים, אבל הם לא רווחיים, אתם לא יזמים מבחינתי. רק אלו שהופכים רעיון לעסק רווחי, אלו היזמים האמיתיים, וכאלו אתם צריכים להיות. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק, וגם ממש יעזור לי אם תשתפו אותו. אני גם מזמין אתכם לרכוש את הספר שלי, אם עוד לא עשיתם את זה. 360 עמודים של תוכן ששווה זהב, שיעזור לכם להצליח בגדול. לכו עכשיו לרשת חנויות סטימצקי או צומת ספרים, וקנו אותו היום. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם לבנות עסק משגשג ורווחי יותר מזה שיש לכם היום. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.